לפני 10 שנים הכרתי את עודד, והיה לו חלום לתעד באמצעים דיגיטליים בית קברות יהודי ישן, ולשלב ערכים חינוכיים ולשלב חינוך עם תלמידים. בעיר שבה אני גר, העיר אשפנבורג, הונחו בזמנו בסביבות 115 אבני נגף. באזור שלנו היו למעלה מ-133 ערים שבהם חיו יהודים, ערים וכפרים קטנים, כיוון שבית הקברות הזה הוא יחסית קטן, ומכיוון שהוא לא היה ידוע, הוא לא תועד אף פעם. והפרויקט הזה בעצם משלב את כל הערכים שאנחנו יכולים לחשוב עליהם שאנחנו נותנים בבית ספר. אם זה היכרות עם תרבות יהודית, אם זה שיפור האנגלית, אם זה למידה עצמית. והתחלנו לעשות אותו עם תלמידים, עם העיר אשפנבורג בגרמניה, שבעצם הפרויקט הזה אנחנו משתפים פעולה עם תלמידים בגרמניה ומנציחים את הנספים בשואה של אותה עיר. Tanz הבא, was heißt das? נשמתו צרורה בצרור החיים. כדי לתעד בית קברות, אנחנו דבר ראשון חייבים במיפוי. בעזרת תוכנת GIS אפשר למפות את בית הקברות. ואז נוצר הקשר לחברת עזרי, ואז עשינו בדיקה קצרה וזה, ואמרתי, וואו. היה לנו בהתחלה מפה ראשונית של PDF, מין קובץ PDF, מפת מדידה הכי פשוטה של בית הקברות בקליינויבך. הטסנו רחפן וצילמנו את בית הקברות מלמעלה. וראה זה פלא, בית הקברות היום אפשר לראות אותו תלת-ממדי. המצבות מסומנות, כל מצבה קיבלה מספר. לקחנו את התמונות של הרחפן, הגענו את זה יחד עם מפת המדידה, ה-PDF שהייתה, כדי שגם באורטופוטו יהיה קישור למצבות הספציפיות. התלמידים היו עם הפילדסמפ, שזה בעצם שכבה גיאוגרפית, בתוכה הרחפן שמעוגן למצבות, ובשטח, בבית קברות, עמדו עם הפילדסמפ, דקרו את המצבה הספציפית, הכניסו לתוכה את הדאטאבייס, את הנתונים, ואת הקישור לתוכנה של עודד לאילן היוחסים של אותו נפטר. אני נהניתי מאוד לעשות את הפרויקט, זה הייתה ממש חוויה בשבילי, זה גם היה נורא מרגש. אני חושבת שזה פשוט למידה אחרת, וגם לא בעניין של סייבר וגיאוגרפיה, גם בעניין של היסטוריה, עשינו הרבה מאוד ציורים. יש אתגרים ויש דברים חדשים שנתקלים מהם תוך כדי, אבל בסופו של דבר מאוד נהניתי לעבוד עם האפליקציה והצלחתי. אני חושב שהאפליקציה הייתה מאוד נוחה, כי היה את כל השדות שבעצם היינו צריכים. היא הייתה מאוד מקוונת לצרכים שהיו לנו. בעיקר את המלל על המצבה, שם של משפחה, תאריך פטירה, תאריך, אם היה כתוב את התאריך שבו היא נולדה. החבר'ה הצעירים השתגעו על הפרויקט הזה, הם נורא התעניינו. התוכנה עובדת 10. כל תלמיד זה חבר'ה שהם בגיל ההתבגרות, לומדים איך אני מסתדר בקבוצה, איך אני עובד בקבוצה, איך אני מסתדר מחוץ לבית. למדנו הרבה על גיאוגרפיה, על היסטוריה, על היכרות עם תרבות חדשה. זו החוויה אחרת, היינו ממש יותר בקבוצה, אז כל אחד יכול לעזור אחד לשנייה. למצוא כל מיני פתרונות באמת בזמן כל כך מהיר, שהבאנו את המברשות ומהדרים כדי לחפור למטה כדי למצוא מה כתוב. בעבודה שלנו זה היה מחולק לפי חלקות, וכל חלקה היה מספר, הייתי יכול למצוא את מצבה 1 בחלקה A ואת מצבה 1 בחלקה B, ובעצם היה לנו איזשהו כאילו מפגש של בעיות פה עם האינדקסים של כל מצבה, וזה דברים שהם יפתרו ביחד עם סיסטמטיקס. כל הפרויקטים היו יחד בשיתוף פעולה עם סיסטמטיקס, עם תמיכה נהדרת. התלמידים מקבלים פה מכל החזיתות ערכים. הם מקבלים מיומנויות דיגיטליות של מיפוי של GIS. מזווית אחרת הם מקבלים את הערכים של הוקרת ההיסטוריה היהודית. ואני חושבת שנתנו להם באמת חוויה וכלים לעתיד, אני בטוחה שהם לא ישכחו את זה כל החיים. העניין שזה יצר אצלם, ראיתי את העקשנות שלהם עם האפליקציה בטלפון, איך להכניס את הנתונים, את הדאטאבייס, זה ריתק אותם. בהתחלה פחדתי, וכאילו מהר מאוד ההתרשמות שלי השתנתה, למדנו תוך ממש כאילו מספר שיעורים כאן בארץ, לעבוד עם האפליקציה ולעבוד כמו שצריך. הילדים היו שגרירים של ישראל, זה גרם להם גם לראות את ישראל באור אחר. כי מה שעשינו הוא באמת גם משמעותי לתלמידים, אבל גם משמעותי לעתיד, כי אנחנו מתעדים את הכל. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, הערבה. וכולי גאווה אחת גדולה. מה שעשינו למען עצמנו בלבד, מת איתנו. מה שעשינו למען אחרים ולמען העולם, חי לנצח. הדור הצעיר שנכנס יחד איתי בשער בית הקברות, ראיתי עד כמה הניגודיות הזאת בין הקברים הוותיקים והצעירים שבאו, זה ניצחון.
ניצחון שלנו. הצעירים, הדור הצעיר בא להפריח את ההיסטוריה.